אני יודעת שלא נרשם לאתגר שלנו עד עכשיו בגלל שאת חושבת שזה עוד קורס דיגיטלי שאת תקני ולא תסיימי. ואת צודקת, כי סטטיסטית רק 10% מהאנשים שקונים קורסים גם מסיימים אותם. אבל הקורס שלנו, אתגר פיקאפוק אלבום ב3 שבועות, הוא לא כמו כל הקורסים האלה. אשכרה מסיימות אותו, ובסוף יש אלבום. אז תנו לי לספר לכם מה בוגרות ובוגרי האתגר אמרו עליו. הגעתי קצת סקפטית לאתגר, ועם שאלה גדולה, מה היא כבר יכולה לשנות לי? יצאתי עם אלבום מהמם, בצורה סופר נוחה, שכיף לעבוד עליו, וזה לא יאומן איך התהליך איתך הוא כל כך ממוקד וחוסך זמן. ובעיקר אפשר להגיע איתו לתוצאות מהממות בהרבה פחות זמן ומאמץ. הנה דבר שבחיים לא חשבתי שאני אגיע אליו ברשימת המטלות האינסופית שלי. במיוחד עם כמות התמונות המטורפת שיש לי בענן. באמת שרק בזכות האתגר הזה שמפרק למשימות קטנות, שניתנות להשגה, הצלחתי להכין אלבום מעשה ידיי. בזכות האתגר הדפסתי כבר 2 אלבומים ואני מתכננת על עוד כמה. אחרי שנים שאני מדחיינת את המשימה הזו, ממליצה בחום על האתגר, עדי הופכת את זה ללגמרי אפשרי בלוז הסוכות. האתגר הראשון בחיים של אשכרה נרשמתי וסיימתי. ממליצה בחום של יולי-אוגוסט. יולי-אוגוסט.